אחד מהדברים שאנחנו נמצאים בזמן הזה, צריך להבין שאמונה וביטחון זהו הדבר הגדול ביותר שאדם עכשיו, כרגע שהוא נמצא בזמן הזה, במקום שהוא נמצא עכשיו, זה הזמן עכשיו לשים את כל מבטחו בקדוש ברוך הוא, שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, הכל לטובה. אבל הכל לטובה. הקדוש ברוך הוא זה כמו, איך אומרים, השם צילך על יד ימיניך. זה כמו צל, איך שאתה מתנהג, מידה כנגד מידה. אתם יודעים, יש בפרקי אבות, שהלל הזקן ראה איזה גולגולת אחת שצף על פני המים שם בפרק ב', אז יש דבר יפה. אומר, ואף הוא הלל ראה גולגולת אחת שצפה על פני המים ואמר לה, עד העטפת עטפוך וסוף מטיפייך יטופון. נסביר. אומר הלל הזקן לאותה גולגולת, בגלל שהרגת הרגו אותך, ובגלל שהטבעת בנהר אז הטביעו אותך. את אותה גולגולת. מה הולך פה? ידוע דבר, הקדוש ברוך הוא בכל העניין של מצרים ופרעו וכל מה שהיה שם, כתוב שפרעו, מה גזר על היהודים? גזר כל הבן הילוד היאור תשליכהו, להרוג את הבנים הזכרים. כתוב בקריאת ים סוף, כל המצרים רדפו אחרי עם ישראל, ומה קרה בסוף? הים נסגר על המצרים וכולם מתו. אומר הפסוק, ולא נשאר בהם עד אחד. אומר בעל התוספות חידוש מבהיל, אומר כולם מתו חוץ מאחד. מי לא מת? אחד. מי זה? פרעו. פרעו היחיד שלא מת. איך זה יכול להיות? פרעו שגזר את כל הגזרות הקשות וכל מה שעשה, הוא לא מת? אומר האריזה לקדוש חידוש מבהיל, הקדוש ברוך הוא משאיר את פרעו חי. למה? כדי שילך ויספר את הניסים והנפלאות שעשה הקדוש ברוך הוא, את עשרת המכות, את קריאת ים סוף, הרג את כולם, והשאיר את מה? השאיר את פרעו חי. כל זה בשביל מה? בשביל שפרעו ילך ויהלל את הקדוש ברוך הוא בניסים ונפלאות. באים שואלים חז"ל, אבל מה עם מידה כנגד מידה? מה עם אותם יהודים שהוא הרג? אותם תינוקות שהוא זרק למים? שהוא ציווה לזרוק אותם למים? מה עם מידה כנגד מידה? ריבונו של עולם, איך זה יכול להיות? איך אתה מוותר לרשע כזה? אומר בעל המגלה עמוקות רבי נתן שפירא, חידוש מבהיל. אומר שהקדוש ברוך הוא פנה למשה רבנו ואומר לו, משה, צריך להוציא את עם ישראל עכשיו ממצרים. משה רבנו מרוב הענווה שלו, המדרש אומר שהתווכח עם הקדוש ברוך הוא שבעה ימים. לא, ריבונו של עולם, אני כבד פה, אני כבד לשון, קח את אח שלי אהרון, הוא יותר גדול, הוא כבר נמצא איתם שמה. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, משה, תלך לשמה. נו, אבל אני, ריבונו של עולם, אני כבד פה, אני כבד לשון. מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? אמר לו הקדוש ברוך הוא יהיה לך לפה. אל תדאג, אהרון יהיה לך לפה, אל תדאג. בא מגלה עמוקות רבי נתן שפירא אומר חידוש מבהיל. הוא יהיה לך לפה, ראשי תיבות הלל. אל תדאג, הלל שיבוא יותר מאוחר בגלגול בניצוץ, ומה יקרה? הוא זה שיבוא ואתה תראה אחד על אחד. מה קרה? משה רבנו היה ענב מכל אדם. הלל היה ענב מכל אדם. משה רבנו חי עד 120 שנה. גם הלל חי עד 120 שנה. משה רבנו היה נשיא הדור. גם הלל היה נשיא הדור. אומר הבעל המגלה עמוקות רבי נתן שפירא, תדע לך, הקדוש ברוך הוא זה השם צילך על יד ימיניך. הוא יהיה לך לפה הלל. הלל זה שיבוא והלל זה שיעיד. מה? שיראה את הגולגולת שצפה על פני המים. גולגולת של מי? אומר המגלה עמוקות. זהו הגולגולת של מי? של פרעו. פרעו זה שהלך וציווה לקחת את התינוקות ולשים אותם בנהר ולהרוג אותם, כל בן הילוד היאור תשליכהו, קיבל מידה כנגד מידה. וזהו כלל גדול בחיים, רבותיי, שאדם זוכה בזמן הזה להאמין שכל מה שעושה הקדוש ברוך הוא הכל לטובה. הקדוש ברוך הוא אומר, תראה את זה, מקבל את הכל באהבה, יודע שהכל לטובה, אני אראה לו עכשיו שהכל לטובה. בעזרת השם שנזכה כולנו, שכל דבר שנעשה, הכל לטובה, ותמיד נהיה שמחים במה שהשם יתברך עושה, ובעזרת השם שנזכה למשיח צדקנו במהרה בימינו, אמן ואמן.